נמרץ. אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך אור, למה לי לעצור? אני רץ, אני חייב להפיק כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממסטל אותי. ויש אצלך אור, אני בטח עוד אחזור. אני יודע, אני זז וזה פוגע, בלב שלי יש חור שאי אפשר לסגור, ואני אף חברה פיננסית או ביטוח במדינת ישראל כזו כמות של אנשים מדהימים, ואפילו המתחרים שלנו הכי קשים מודים בזה, ועל כך אני מודה לכם. החברה שלנו יש לה באמת DNA מיוחד. אנחנו חברה ענקית עם גישה משפחתית. חיים וחיי מדינת ישראל, חברת הראל, ולחייכם אתם.